שלום לכולם, בסרטון הזה אני רוצה לדבר על תמונות. מה קורה שיש לנו בעצם חנות וירטואלית עם המון מוצרים, חלק מהמוצרים אנחנו מקבלים מספקים, חלק מהמוצרים אנחנו מצלמים, כל תמונה בגודל שונה, והיחס הכי טוב שיכול להיות לתמונה זה בעצם אחד על אחד, ריבוע. אם אנחנו מסתכלים בגלריה, באתר דוגמה, אנחנו רואים את התמונה הזאת שבעצם היא חתוכה בצדדים, גם בצד ימין וגם בצד שמאל. אם אני לוחץ עליה, זאת בעצם התמונה, כמו שאנחנו רואים, היא תמונה מלאה. היא תמונה שהיא נמצאת, היא פשוט לא ביחס על אחד. מה שיקרה, האתר יחתוך אותה, ויציג לנו בעצם את האמצע שלה. אז מה שעושים, לוחצים פה למטה על Edit Image using WP Paint, נפתח לנו עורך תמונות. בעורך תמונות הזה, אנחנו יכולים לשנות את הגודל, לחתוך, למחוק דברים מהתמונה, להוסיף דברים לתמונה. אוקיי, זה בעצם התמונה, אנחנו רואים שהיחס שלה היא לא אחד לאחד. לצורך העניין, אנחנו רוצים לסדר את זה ביחס הטוב לנו. הולכים למשל ל-Image, Size, יש פה את כל הפונקציות, אני לא יכול לעבור איתכם על הכל, תצטרכו לנסות. Size, בואו נבחר 450 על 450, שזה בעצם יחס של 1 ל-1. הוא בעצם מגדיל לי את הגודל. עכשיו, אני יכול לבוא ולתפוס עם הכלי הזה את התמונה עצמה, ולמקם אותה ולסדר את הגודל שלה איך שאני רוצה. כלומר, אני יכול לסדר את התמונה עכשיו באמצע בצורה כזאת. אני יכול לקחת עיפרון ולצייר פה מה שאני רוצה. יש פה עוד כל מיני מברשות למיניהם, מחק, אם אני רוצה למחוק. פה יש לנו ליירים, אנחנו יכולים להגיד להעלים ולהוסיף את הדברים, מאוד דומה לפוטושופ. יש המון פונקציות. בסיום, כשאנחנו מסיימים, אנחנו פשוט לוחצים על Save Image, התמונה נשמרת לנו. אם אנחנו נחזור, אנחנו רואים כרגע את התמונה החדשה שיש לנו, וזאת בעצם התמונת מוצר שאנחנו יכולים להשתמש בה, זה משתנה גם באתר. מקווה שעזרתי, תשחקו עם הכלי ובהצלחה.